החקלאים לא רואים בינתיים את האור בקצה המכה וחוששים מפגיעה אנושה בפרנסתם. הכתבה של לינור אלאלוף. יש כאן הרבה חדר אופניים! סתם ישבנו פה במרפסת ופתאום אני רואה משהו זז על הדיונה. ממש כל הדיונה מלאה. בזמן שמשרד החקלאות ממשיך לטעון שהמצב בשליטה, בשטח הבוקר זה נראה אחרת. אני רצתי ועד הם התבלבלו והרצו לכיוון הזה. נחילי הרבה לא עוצרים, אי אפשר לעצור אותם כנראה. הבוקר הם פלשו גם ליישוב באר מלכה שבפתחת ניצנה. למעוך אותם, להרוג אותם, להבריח אותם. לא צפיתי לראות אותם פה ממש ליד הבית. הם הגיעו 5 קילומטר תוך איזה יומיים שלוש. את הימים האחרונים מעביר בועז בשטחים החקלאים שלו, במלחמה היקשת לשמור על מה שיש ובקושי נשאר. כמעט 10 דונם של קרמים צעירים הלכו, 3-4 דונם של תבלינים הלכו. סמוך למשק של בועז, בכרם האורגנית שירת המדבר ממשיכים בניסיונות למצוא פתרון שיחסל את ההרבה. ריסוס אווירי, כי זה בעיה של כל השטח, זה לא רק על הצמחים, זה תורה שהאדמה זזה פה. הכל היה ירוק פה. ממש תיכנסו ותשמעו את הרחש של ה... לא, אבל ככה זה מתוך ייאוש של... אני לא יודע מה לעשות, אז לפחות, אתה יודע, לעשות משהו סתם בשביל המצפון שלי, שאני לא רואה אותם אוכלים מול העיניים שלי ולא עושה עם זה כלום. בזמן שבאזור אחר ממשיכים את עושי הריסוס להדביר את השטחים בהם מצטופפים מיליארדי החגבים, מה שמועיל אולי מעט, למשקים האורגניים זה לא עוזר והמימון הוא מכיסם בינתיים. כל התכשירים האורגניים עולים המון כסף וצריך, אנחנו צריכים לרסס פה בכמויות מטורפות בכלל, של כמויות של מטוס. כן. ואם אנחנו נמלא מטוס בחומר אורגני, אנחנו לא יודעים אם יש שווה להציל את זה, כי רק הכסף שזה יעלה, לא יודעים להצליח להכניס את זה בכלל. כן. לא נגמר, לא נגמר. אני מניח שזה גדול עלינו בתור מדינה. בימים הקרובים צפויה ישראל לספוג מכת הרבה נוספת, נחילי הרבה גדולים יותר ורעבים יותר שצפויים להגיע מאזור סיני. בצד המצרי כבר הרימו ידיים, אצלנו המאבק עוד ממשיך, אבל נראה שגם כאן כבר מתחילים לגלות סימני שבירה. יש ייאוש, יש עייפות, ואני מקווה שהם, לא יודע, נצליח לעשות משהו, אבל בינתיים אנחנו לא כל כך מצליחים. נלחמים, נלחמים ומפסידים. וזו תגובת משרד החקלאות. כל החקלאים, אורגניים וקונבנציונליים, מבוטחים בקרן לנזקי טבע בביטוח רב סיכוני, מכסה נזק מאובדן יבול כתוצאה מאירועים אקלימיים, מזיקים ומחלות כדוגמת הרבה. משרד החקלאות מממן את כלל הריסוסים בשטחים הלא חקלאיים. עם זאת נשקלת האפשרות והדרך לספק חומרי ריסוס לחקלאים, שהרבה נכנס לסדותיהם.